ייקח כמה דקות, אז חשוב לי א' לברך אתכם בחג עצמאות שמח, גם להגיד כמה תודות. בראש ובראשונה אני חושב שהחג הזה אתה יכול לזה, כי אני פתאום שומע את המוזיקה. אשכנזים, חרדים, חילונים, דתיים, ישראל הראשונה וישראל השנייה, ואני חושב שאני נמצא פה היום, יש מאחוריי חבורה של שולמנים, אולי הם יגידו, אתם יכולים לחוא לעצמכם כפיים, שולמנים, שידעו שאתם פה. אני חושב שאחד הדברים הכי מרתקים שעשיתי בחיים שלי, היה להקים קבוצה של עצמאים, שנקראת אני שולמן, שבפעם הראשונה אנשים היו אמירה מאוד מאוד ברורה, שאפשר לעשות פה דברים באמת בצורה אחרת. הם האנשים הטובים שבונים את הארץ הזאת. אני חושב שמה שהיה מפתיע, תפוס לו רגע את הכדור, יוסי. אני חושב שמה שהיה מפתיע, תפוס את הכדור שלי. אני חושב שמה שהיה היו ישראל השלישית. ישראל שרוצה ביחד. ישראל שרוצה לעשות דברים שהם קצת שונים. וכמה הדברים האלה קורים. יש פה גם כמה אנשים מאוד משמעותיים שעמדו לצבוע פה במהלך השבוע. אז דורון, תודה רבה. ולרן, תודה רבה על כל מה שאתה עושה עבורי, ועודד וכל החברים הנפלאים שלי. וגם אם שכחתי מישהו, כל אחד מכם על התמיכה במהלך השנה, על החברות, על הידידות, על אהבת החינם, רוצה להגיד לכם תודה. עכשיו תראו, אנחנו עושים פה מסיבה, בסדר? אז במסיבה צריך לעשות מסיבה, צריך לרקוד, צריך להשתכר, צריך לעשות שמח. כל מי שלא יצליח לנהוג בסוף, אנחנו פורסים פה סקשים, אתם תצאו מכאן על ארבע ובבוקר יוצאים, אבל כמה שיותר שמח, חג עצמאות שמח! שמחה גדולה, לילה, הלילה, הלילה, שמחה גדולה.